אני לא רוצה דולה בחדר לידה. מה? בשבילי מה? אני רוצה עגלה טובה, יפה, חדיש, אחת מהעגלות הכי טובות שיש בשוק. לפחות 5,000 שקל. פחות מזה אני לא רוצה. מה? מה פתאום? מי אצלי בחדר? אמא שלי, טוב. חמותי אולי? כן, חמותי, למה לא? היא מאוד רצתה להיות בלידה. איזה כיף, חמותי. טוב, אולי גיסתי. לא, יש לי חברה, היא עושה עיסויים. היא יודעת, עושה לעשות ככה. כן, כן, ככה, ככה עם הידיים עושה. זה טוב, זה מרגיע. כן, אולי תהיה איתי בעלי היקר, בטח. טוב, יש שהוא לא כל כך אוהב דם ומחטים ו... טוב, נשמע, אתה לא תתעלף שם, נכון? טוב, הכל יהיה בסדר. אני רוצה כמה ימים במלונית, איכילוב, שיבה. אתם יודעים, ממש, ככה, קלאסה, באמת. חוץ מזה, כל הבגדים אני מזמינה מחול או שלב. פחות מזה, לא. מה אמרנו? שאני לא רוצה דולה. כן, באמת, בשבילי מה? חבל על הכסף, נכון? כן, נכון. נכון? או לא נכון? אני כבר לא יודעת. טוב, לחברה שלי, לשרית, הייתה דולה. היא אמרה שזו הייתה לידה מדהימה. היו לה כמה קשיים, זהו, אבל הדולה עשתה לה עיסויים, שמנים מטרים, והיא עזרה ממול הצוות הרפואית, דברים שלא ידע להגיד ולשאול. הבעל שאל, אבל כן, היא אמרה שהיה ממש נחמד. כן, כן, יכול להיות, לא? לא, לא יודעת. טוב, בוא נראה. כן, יש עזב מהבית חולים, לא, מהקופה, נכון? יש אפילו כמה בתי חולים שנותנים איזה איזה ככה של מונית או משהו כזה, דולה. אולי אני אלך לזה? טוב, לא יודעת. בכל אופן, שרית, תביא את המספר של הדולה שליווה אותה. נראה. אולי, אולי לא.